הלאה חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים להציג בפניכם פינה חדשה, פינת הקונדסון בשטח. עכשיו למה קראנו זה קונדסון? כי אין מה לעשות, בזמן שאתה עובד בשטח יש לא מעט הפתעות, לפעמים נעימות יותר, לפעמים פחות, והיום אנחנו רוצים לדבר על מקרים ספציפיים שקורים, ומקווה שתלמדו מזה. אז בואו נתחיל במקרי קונדסון לפני הרכישה. אז בואו נדבר כדוגמה, יונתן, בוא תספר על מקרה שהיה שסיפרת לי על הנושא של טייטל שהוא היה לא נקי. וכמה זמן זה לוקח לטפל בזה? כן, נכון. אחד מהדברים שבעצם קורים הרבה, שאתה כבר מגיע לקלוזינג, יש את הטייטל סרץ' בזמן שהחברת עורכי דין עושים את הבדיקה שהנכס נקי ושעבודים. קראו לי מקרים שקיבלנו את זה תוך שעה וחצי, את ההד וואן, שזה הפתעה טובה והכל טוב, למרות שאפילו המשקיע בשוק, כאילו, אתה אומר לו תכין את הכסף ותוך שעה וחצי, טוב, אתה יכול לעשות העברה. זה מקרה מאוד מאוד קיצוני ונדיר. מצד שני גם קראו לנו מקרים שהמתנו חודשיים להד וואן. מכל מיני סיבות, אחד אם זה הטייטל לא נקי והעורך דין צריך לנקות את הטייטל, הוא מגלה איזשהו שעבוד, הוא מנקה אותו. קראנו שפתאום מגלים בזמן הסגירה, זה לאו דווקא הטייטל עצמו, אבל שיש כמה בעלי בית, כי בעל הבית נפטר למשל, אז זה עבר לכמה ילדים, ואז צריך אותם להחתים בעצם בירושה על המחירה של הבית, אישור מחירה, וזה דבר שלוקח זמן. בטח בארצות הברית יש להם אזורים שהם מאוד פרימיטיביים, אז הכל, הם צריכים להגיע פיזית לאותו מקום, ואם הם גרים במדינה אחרת, הם צריכים לטוס לשם, ולא תמיד יש להם זמן. אז גם קורה לנו מקרים הפוכים, שבעצם משקיע קרה שהוא חיכה חודשיים להד וואן. כספים חודשיים חיכו להעברה. בגלל שהעסקה הייתה טובה, אז גם המתנו, אם לא היינו מעבירים אותו לעסקה אחרת. יונתן, סיפרת לי לא מעט מקרים שאת רוב הבתים אנחנו רוכשים בעצם מהבית משפט. נכון. ובבית משפט בשביל להגיש הצעה אתה בעצם נותן ביד, ככה נכון, קוראים לזה שם. נכון. אז כמה הדבר הזה עולה? מה הפרוצדורה בדרך כלל? אם אתה זוכה או לא זוכה? אז בוא נדבר בעצם על נושא של בתי משפט. בשביל בתי משפט שאנחנו הולכים לפחות, זה אתה מגיע, יש עורך דין ובעצם עושים בידים. אתה שם בעצם הצעה על הנכס, אתה שם כסף, אתה שם צ'ק. אוקיי, יש תיבה, אתה שם את הכסף בתיבה, לצערי אי אפשר לצלם כי אסור להכניס טלפונים לבתי משפט והייתי מת לצלם לכם שתראו מה קורה בשטח. אבל כן, הרבה פעמים אתה בעצם שם כסף ואם אתה מקבל את ההצעה אז הבית יכול להיות שלך ואם לא אתה בעצם מקבל את הכסף בחזרה. אבל לקבל את הכסף בחזרה זה יכול לקחת גם עד 60 יום. אוקיי, באזור שאנחנו עובדים, במקום שאנחנו עובדים. וסתם אנחנו עושים כל הזמן בדיקות, כמה כספים יושבים לנו על הצעות שאנחנו נותנים, גילינו שיושבים לנו 40 אלף דולר בצד. זאת אומרת, זה כסף שלא עובד, מחכה שיחזור אלינו לתת עוד בידים, ואנחנו כל הזמן נותנים עוד ועוד בידים. אז סתם ככה כקוריוז תשמעו את זה. אוקיי, יונתן, עכשיו, היה לנו איזה מקרה ממש לאחרונה עם משקיעה שהביאה כספים, אבל כספים שלא תואמים את הסכום שרשום בהד וואן. נכון. אז מה עושים במקרה כזה? איך מתמודדים עם זה? אוקיי, אז באמת קרה לנו כזה מקרה, קרה לנו שני מקרים שהסכום לא חופף בין אם זה לטובה, בין אם זה לרעה, זה יכול להיות יותר, יכול להיות פחות. זה יכול להיות גם לפעמים דולרים בודדים. מה שקורה שהסכום שנכנס לחברת הטייטל, הוא צריך להיות מדויק להד וואן, זאת אומרת למסמך סגירה, settlement statement. ואם הוא לא, אז יש כמה דרכי התמודדויות, אבל ההתמודדות הכי הכי פופולרית זה בעצם העורך דין אומר לך, אוקיי, מה זה, האם הכסף זה של העסקה הזאת? כן, ואז הוא בעצם צריך לשנות את ההד וואן. עכשיו, מה קורה? אם אנחנו יודעים שיש closing בתאריך מסוים, והגענו לתאריך הזה, ואתה רוצה היום להעביר את הכספים בעצם למוכר, אז בעצם מגיע הכסף, יש hard one, המוכר חותם, מקבל את הכסף, במקרה כזה צריכים לשנות את ה-hard one, והקונה צריך עוד פעם לחתום על זה, וזה דברים שיכולים לעכב, בטח עם ההפרשי שעות. אז כן, זה קורה הרבה, אם יש לכם חברת טייטל שאתם מכירים ועובדים טוב, אז פשוט אנחנו יודעים לתקתק את זה, וגם אתם תוכלו לתקתק את זה הרבה יותר מהר, אבל קחו את זה בחשבון, ויש חברות טייטל שגם לוקחות כסף על השינוי הזה, ולא פעם קורים מקרים שחברת טייטל אומר, סכום לא חופף, מחזירים את הכסף. זה נדיר, אבל זה גם יכול לקרות.